רגל, לקחת את ה... הבת שלו גם התגייסה. הזוג הנחמד. עובדי הסגל הבכיר, עוזרי כוח אדם ממנהל, עובדי אגף משאבי אנוש, חברי מועצת העובדים, ועד הגמלאים וגמלאי האוניברסיטה, אני מתכבד לפתוח את האירוע החגיגי לכבודכם זו השנה השישית. ברצוני להתנצל בשמו של הנשיא פרופסור מנחם בן ששון, שנבצר ממנו להשתתף באירוע, והוא שולח את ברכתו בסרטון קצר. אני שמח לראות את האולם הגדול הזה מלא, כולל היציע, משמרת האוניברסיטה המורחבת הכוללת אתכם. כנס שנתי זה הפך למסורת, ואנחנו גאים ומוקירים את ציבור הגמלאים ומודים על השתתפותכם באירוע. שנים רבות עבדתם באוניברסיטה העברית היוקרתית והאיכותית שלנו. האוניברסיטה הייתה בית שני לכל אחד, ובתקופת עבודתכם באה לידי ביטוי היכולת המקצועית שהביאה לקידומה של האוניברסיטה, כל אחד בתחום עיסוקו. קידומה והצלחתה של האוניברסיטה קשורים לאיכות עבודתה של הסגל המנהלי, הנותן שירות לסגל האקדמי ולציבור הסטודנטים. אנו רואים חשיבות בשמירת הקשר איתכם, הן ברמת היחידה באהבת כל אחד מכם, והן ברמה האוניברסיטאית. תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. אני מאחל לכולכם שנה טובה, שנת בריאות והנאה לכם ולבני המשפחה. ושיהיו גמלאי האוניברסיטה. לא יכולתי להיות איתכם יחד באולם הערב, במעמד חגיגי מרגש, כפי שאני נוהג מדי שנה, אבל ביקשתי את הזכות לברך אתכם בטכניקה הזו, המודרנית, באמצעות צילום של וידאו. הרי אתם יודעים שבית האוניברסיטה איננו מתמצא בתאריך של פרישה. אתם בניתם את הבית הזה? אתם תמשיכו להיות בין מי שבא בשעריו, ובמידה מסוימת גם תמשיכו לעזוב ולבנות אותו. זהו הבית של כולנו. הזכרתם לבנות אותו לתלפיות, להפוך אותו למוסד המוביל בארץ, לאחד המוסדות המובילים בעולם. טוב לכם כאן וטוב לנו איתכם כאן. ארץ אתכם, אני מבקש לומר, במשפט קצר, אתכם לשלום ושולכם לשלום. כי אתם שווים לכאן ללמוד, כי אתם חשובים לכאן להתנדב, לבקר, משום שתהיו גאים להתחלק במה שהשגתם בו, השגנו כאן בעזרתכם, ונמשיך להשיג באמצעות העובדה שאתם חלק מאיתנו. תודה רבה לכם. שני מנכ"לים של האוניברסיטה העברית שפרשו ונמצאים איתנו היום, זה ישראל ברגיל ואלי גונן. להגיע הנה זה כל כולו הוא רק שמחה. זה לפגוש חברים ותיקים מפעם, לפגוש חברים מצטרפים חדשים. חלק גדול מאוד מכם, כפי שהנשיא הזכיר ושמחה הזכירו, אני ממשיכה לפגוש אותם במסדרונות שלנו. וכפי שמישהו ברך אותי בחוץ ואמרתי, אם יש שני דברים שאני אוהבת, זה אחד זה לראות אתכם ושני זה לשמוע אתכם, אז אלה הם שני הדברים. זה מעיד על המשכיות. מדברת עם חלק מהאנשים כאן, ואני רואה את הפנים הזרוחות, אני אומרת, יש למה לצפות ויש למה לקרות. נטל העבודה היומיומי איננו פשוט. יעידו על כך שני המנכ"לים לשעבר שכאן, שאני מוכרחה להגיד במאמר מוסגר, כדאי לכם לבוא ולבקר במסדרונות בניין המנהלה, אתם תראו שהתמונות שלכם מתנוססות על הקיר. לצערי, מערכת ההשכלה הגבוהה עוברת חוויות וטלטלות שאינן פשוטות. מצבנו התקציבי זה לא נורא חשוב, אתם שומעים את הדס, המצב שלנו כנראה יותר גרוע, אז אני יותר טוב שאנחנו נשתוק. גורם לזה שאנחנו עובדים ללא הרף, לא מספיקים לעשות את מה שאנחנו רוצים. ולכן כשבשנים האחרונות החלו לצאת אנשים לפנסיה טיפה מוקדמת, באזור גיל ה-60, זה אפשר להחזיר בני הבית משהו ממה שנהדר, מההשקעה הבלתי נגמרת הזאת לתוך האוניברסיטה שהיה. בשנים מסוימות בטח הבית אפילו הראשון שלכם. לכן אני מאוד שמחה כשאני פוגשת מישהו אומר, ואני שואלת, נו, איך זה? ואומרים, נפלא, אני מספיקה את זה ואני מספיקה את זה. אני חושבת שבפעם הקודמת הזכרתי שהאוניברסיטה לא הייתה מגיעה להישגיה מאוד נכבדים מבלעדיכם. כל התשתיות שלנו,
כל ההישגים שלנו נבנו, גובשו יחד איתכם ואיתכם. ואם היום קורה לעתים שאני חוזרת ופונה אל מישהו כבר גמלאי ואני פונה ומבקשת, בוא תחזור, תן לנו קצת מן הדעת שצברת בעבר. ואני עושה את זה ללא בושה, אני עושה את זה בשמחה. זה מעיד על זה שאני יכולה להרגיש באופן חופשי לפנות, כי כולם מרגישים שזה הבית שלי. עכשיו זה אולי הבית השני השלישי. אני רוצה לאחל לכולנו שנה של בריאות טובה. אנחנו מגיעים עם השנים להבנה שאנחנו נשחקים בעבודה, אנחנו צוברים ונצבור, ואנחנו שמנו לעצמנו כמשימה באוניברסיטה להכריז על עצמנו כמוסד בריא. אתם תשימו לב, אז ליד כל מעלית ישנה מדבקה שאומרת, אפשר ללכת גם ברגל, המדרגות הן לבריאות. אנחנו עושים כל מיני פעילויות בריאותיות וספורטיביות כדי לקדם את הבריאות, כדי להכין אותנו יותר טוב, בצורה יותר נוחה לחיים שיבואו אחרי הפרישה. כי אנחנו עובדים הרבה במרץ, עשינו את זה באהבה, ואנחנו יודעים להוקיר את זה. ולכן אין לי לאחל לכם המשך של המון בריאות טובה. תנו תשומת לב לסביבה שלכם, שתהיה לנו שנה נהדרת, טובה. אתם תממשו את החלומות ואת המאוויים. אני מאחלת את זה גם לנו במוסד הנהדר המפואר הזה, בבית שלנו, הבית של האוניברסיטה העברית. תודה רבה. כיף כזה של אנשים מגיעים פה לפגישה הזאת שנעשית מדי שנה. כל פנים זה מרגש מאוד. גם אני רוצה לאחל לכם שנה טובה. אתם יודעים שלא שואלים גמלאי מה שלומך, כי מיד מקבלים רשימה. אני מאחל בשם המועצת, מועצת הארגון, קודם כל בריאות טובה, שנה של פעילות רבה, שמחת חיים וחתימה טובה. אני רוצה לגעת עכשיו באיזשהו נושא שהוא קצת חריג, שמספר הגמלאים בארץ הולך לגדול. ותמיד עולה השאלה, מה עושים עם הגמלאים? בואו נקצץ להם, כאילו שלא כל הבעיה בגמלאים בלבד. ככה גדלות העמותות והארגונים, כאילו לשתף פעולה, למלא את הזמן שלהם, לעשות פעולות למען הגמלאים. שאלתי אחת מראשי העמותות של ההסתדרות, כמה גמלאים בכלל יש בארץ. אמרה לי, מה אתה שואל? את המספר של מפרסמים או את המספר האמיתי? ישנם מאות אלפי גמלאים, פקידים די בכירים בכל מיני מקומות, למחרת הם כבר לא מבינים שום דבר. לבחינת תינוק בן 70, כי אין לגמלאים כוח. ולכן את העניין הזה צריך לשנות. להודות להנהלת האוניברסיטה, המפגישה בינינו, הפגישה הזאת מוכיחה איזו חשיבות הייתה לזה, וכמובן עם החברים בהנהלה, שאפשר לפגוש אותם ולדבר איתם. אני זוכר שלפני שנה דיבר פה הנשיא, והוא ביקש אותנו לדבר בשפחה במקומות אחרים, שכנעו את בני ביתכם להירשם לאוניברסיטה, כי הם ממש מרגישים את המקום הזה כמין, שגם האוניברסיטה מעריכה את הסיוע הקטן, אנחנו מאוחדים, וזה חשוב לנו, לגמלאים, שנה טובה לכולכם. גרטל וקנין על הנבל, ומר לי רן על הכינור, שינגלו כעת את היצירה, אומרים ישנה ארץ, מילים שאול צ'רניחובסקי, לחן כמו משנה. Thank you.
אדם שמגיע ולא מכיר ולא יודע ולא מכיר את אותה היסטוריה שאנחנו רואים אותה ממש 3-4 דקות כשההר נמטש באותה עת, או כשעזבנו אותה לטובת מרכז העיר. אז באמת אני מזמינה אתכם לשם, תבואו ותצבו כבר מאזכרים לטובת העתיד, קבוצה של אנשים שתרמו למדע ותרמו כל מיני דברים מאוד מרשימים, ואנחנו קוראים לזה שדירת הממציאים, והיא נמצאת ממש ביציאה עם תעיף ומבט, שמאל על הקיר תמונות עם הסיפור הקטן של ההצלחה. אם לכם יש כל מיני רעיונות, אני אשמח לקבל מכם במיילים, רעיונות להמשך הנצחה של כל מיני פריטים לטובת כולנו. שוב, שתהיה זאת שנה טובה. מנהלת המרכז לרפואת ספורט, הדס האופטימל, נעשה את ההרצאה הקצרה בנושא לחיות בריא עד 120. מסתכלים, אנחנו רואים שהרגלי חיים קובעים 51% ממקרי התחלואה ומשפיעים על אריכות חיים. וכשמדברים על הרגלי חיים, אנחנו מדברים על תזונה, על עישון, וכיוון שאני מייצגת את הפעילות הגופנית, אני אדבר בעיקר על הפעילות הגופנית. אבל אנחנו לא בוחרים את ההורים שלנו ולא בוחרים את הגנטיקה שלנו, אז איך אנחנו עוד יכולים להשפיע על הכושר הגופני? על ידי פעילות גופנית, בין אם הוא ספורטנית ובין אם היא מתוכננת, בין אם זה אימון או בין אם זה ללא אימון. וגם אנשים שיש להם כושר גופני גנטי נמוך, וגם עם אנשים שיש להם כושר גופני גנטי גבוה, ישפרו עוד יותר את הכושר הגופני שלהם, אם הם יעשו אימון או פעילות גופנית, וההפך. אם לא נעשה פעילות ולא נתאמן, הכושר הגופני, גם אם הוא היה תיאורטית גנטית גבוה, יהיה נמוך. אז איך נדע מה מצבו הבריאותי? בדיוק כמו שאתם הולכים ובודקים רמת כולסטרול ויש נורמות של כולסטרול, או בודקים לחץ דם ואם הוא נמוך ובסדר ואם הוא גבוה נותנים טיפול, אז יש נורמות של צריכת חמצן, נורמות לגברים, נורמות לנשים ונורמות לפי גילאים. תניח שיש לנו מישהו שצריכת החמצן שלו היא 35 מיליליטר לקילו והוא מעל גיל 60, אז זה טוב, זה יפה, אפשר כמובן יותר, אבל זה טוב. אבל צריכת חמצן כזאת, כושר גופני כזה, סיבולת לב ריאה כזאת, בגיל 20 עד 29, שמה אותו פה, ואתם זה היה צריך להיות פס אדום, במצב מסוכן ביותר, במצב ירוד, במצב שמגביר משמעותית את הסיכון שלו להיות חולה יותר מאשר לחץ דם גבוה או עישון או כולסטרול גבוה. זה סיבה אחת. הסיבה השנייה, שככל שהכושר הגופני יותר גבוה, ככל שסיבולת לב ריאה יותר טובה, אנחנו מתפקדים יותר טוב. עכשיו תסתכלו, כל פעולה שאתם עושים דורשת חמצן. גם עכשיו שאתם יושבים, יש לכם איזושהי צריכת חמצן מינימלית, עכשיו אתם צורכים בערך 3.5 מיליליטר חמצן לכל קילו דקה. אם אני נוסעת בפורשה עם מנוע 3,800, בכלל לא מרגישה שעליתי את הדרך לירושלים. המטרה שלנו להיות בכושר גופני הכי גבוה שאפשר בגיל 20, ולשמור עליו לאורך כל השנים. נכון, חולפות שנים, יחסית הכושר ירד כי אין מה לעשות, יש השפעה, אבל אנחנו עדיין נהיה בטוב. מה שנקרא, נשמור רק על הבלאי הטבעי. אז אם היינו פורשה פה, 2013, אנחנו נמשיך להיות פורשה רק דקם קצת יותר ותיק. גמלאים. פה דוגמה, עובד אוניברסיטה שכולכם מכיר אולי, הוא פורשה דגם 2013, למרות שהוא בן 78, צריכת חמצן טובה לגיל 30-39, כן? הוא בן 78, הוא מטפס על הקילימנג'רו בלי בעיה. עכשיו, אם אנחנו לא שומרים על עצמנו, ורק אוכלים לא נכון, ובעיקר לא פעילים ולא מתאמנים, מה שקורה שמעבר, הבלאי הטבעי שלנו הוא הרבה יותר חמור, ואנחנו הופכים מפורשה לאיזה סוסית הזקנה. אז השורה התחתונה היא שחוסר פעילות גופנית וכושר גופני נמוך הם בריאותית ותפקודית פוגעים בנו, ואנחנו יודעים היום שזה גורם תמותה מספר אחד בעולם. קטנה לגבי חולי סוכרת, אפילו מעשנים, מעשן פעיל ימות פחות ממעשן לא פעיל. כך שבכל מחלה שיש לנו מצווה עלינו לעשות פעילות גופנית. צדק צ'רצ'יל שאמר שהיתרון של פעילות גופנית שאתה מת בריא יותר. כמה שיותר לחפש את העוד צעדים, עוד מדרגות, עוד תנועה, עוד הפעלה, ולא תביא לי, תיקח לי, תעשה לי. זה להפחית את שעות הישיבה.
אתם דור שעוד עבד בעמידה, חלק עבד עבודה פיזית ועבודה פיזית קשה. הדור של היום זה אנשים יושבנים, יושבים 8-10 שעות ברצף לפעמים, וזה נזק. אז כמה שפחות לשבת, ואם צריכים לשבת כמה שיותר פעמים, לקום בעץ, לקום מהקורסה. זה הבת שלי שלחה לי מאוסטרליה, פעם היו נוסעים באופניים. This one runs on fat and saves you money. This one runs on money and makes you fat. אז אני אומרת, קחו אופניים, ואז מסתבר לי שכולם הולכים פה אופניים חשמליות. ושימו לב, חנייה בהדסה, כל הרופאים פה עושים דאבל פארקינג. ההוא מסתובב כבר שעה, מחפש פה חנייה, תסתכלו כמה מקום יש פה. אבל אף אחד לא יעלה לדעת פה, נחנות פה, כי זה אומר שהוא צריך ללכת עוד 2 מטר. כמו על הילדים, על הנכדים, הם בכיסא, בלול, גם הם כבר לא פעילים. ואם אתם רוצים לדעת מה המחלה השכיחה ביותר היום בישראל, בקרב בני נוער, זה EDD. Exercise Deficit Disorder. סקרים שנעשו בארץ, 87% מהילדים לא עומדים ביעד של הפעילות הגופנית של ילד. ילד צריך לעשות 60 דקות ביום. תעשו בדק בית ותבדקו כמה הילדים, הנכדים, הנכדות שלכם עושים ותדאגו שהם יעשו לפחות 60 דקות ביום. אז מעבר לפעילות הגופנית יש לנו את האימון. ולאימון יש כמה רכיבים, ואני אעשה את זה באמת בקצרה, כי אתם הרי רוצים ללכת להתאמן כבר. אז האימון האירובי יכול להיות הליכה, יכול להיות שחייה, יכול להיות אופניים, ריקוד זה יופי של פעילות. אנחנו ממליצים לעשות כל יום, או לפחות במרבית ימות השבוע, בין 30 ל-60 דקות, בקצב טוב, לא צריך להגיע לקוצר נשימה, אבל בקצב טוב. טיפה, כי אם אנחנו נשמור על זה, אנחנו פחות ניפול, אנחנו נתפקד יותר טוב. יש כל מיני מבחנים עם נורמות שאפשר לבדוק ולראות איפה אתם נמצאים. אוסטאופורוזיס זה מחלה שקורית היום כי אנשים חיים עוד הרבה יותר. האישה באתיופיה בגיל 40 מתה מזיהום, אז היא לא חשופה לאוסטאופורוזיס, אבל אנשים אצלנו בעולם המודרני מגיעים לגיל 80-90, ולכן יש אוסטאופורוזיס. פעילות כבר משפרת את סיכויי ההישרדות. כמובן שאם תעשו 60 דקות, זה עוד יותר טוב. דבר שני, מחקר שהגיע אלינו מאוסטרליה, שניסה לבדוק באיזה קצב הולך מלאך המוות. לקחו אנשים, גברים, מעל גיל 70, בדקו באיזה קצב הם הולכים, ועקבו במשך 2.5 שנים מי נפטר ומי לא. ומה שנמצא, שאף אחד מאלה שהלך בקצב של מעל 5 קילומטר לשעה, לא מת. מה המסקנה? שמהירות ההליכה של מלאך המוות ועת עבודת איסוף הנשמות פחותה מ5 קמ"ש. אז מי שילך מעל לא ייתפס. אז כמו שאבא שלי אומר, ודיברו פה על המשכיות, אבא שלי היה דקן מדעי הרוח לפני 40-50 שנה, למי שזוכר אותו, צבי מרבלובסקי. אבא שלי אומר, לא תזכו לשנים רבות, אלא תזכו לשנים רבות וטובות. אז תזכו לשנים רבות וטובות, ושתהיה לכם שנה פעילה ובריאה, זה הילדים שלי. Thank you.
מונקי החל את עבודתו באוניברסיטה בחשב הפקולטה למדעי הטבע. בשנת 1983 מונה לתפקיד ראש אגף כוח אדם. פרש לגמלאות בשנת 1994. יושב ראש ארגון הגמלאים, חבריי וחברותיי הגמלאים. התבקשתי על ידי שמחה לשאת דברים בשם הגמלאים, ואני נהנה לכך ברצון רב. ואתחיל בברכות לאגף כוח אדם על יוזמתם הברוכה בארגון של כנס זה מדי שנה, הנותנת לנו הזדמנות לפגוש חברים ומכרים שאותם איננו רואים או פוגשים במהלך השנה. בשבילי להיות גמלאי של האוניברסיטה העברית היא גאווה אישית, ואני מאמין שכל היושבים בעולם זה חשים זאת כמוני. מאז שפרשתי מן האוניברסיטה, עבדתי במספר מקומות בשירות המדינה. תאמינו לי כי לסביבת העבודה בה אנו פעלנו, רמת האנשים וההזדהות של האנשים ממקום העבודה, אין כמוהו. וכיום כגמלאים אנו ממשיכים להגיע לסביבה זו וליהנות ממה שהיא מציעה. במפגשים שונים המתקיימים שומעים את הביטוי של היותנו חלק ממשפחת האוניברסיטה. בניוזלטר החדש שיצא הנקרא רגע העברית, לא יודע כמה קראו את זה, אומר הרקטור, ואני מצטט, הייתי רוצה לחשוב על האוניברסיטה העברית גם כסוג של משפחה מורחבת. אני קורא מעל במה זו להנהלת האוניברסיטה ולחבריי לצאת את תכנים מעשיים לביטויים אלו, שיתדמו הן את מטרות האוניברסיטה והן את רווחת הגמלאים. יחסים משפחתיים זקוקים לתחזוקה. יש מי שאומר שהסוד לחיים ארוכים היא עשייה. בואו נשלב יחד ידיים לעשייה משותפת לטובת כולם. אמר חתימה טובה, בריאות ויושר לגמלאי האוניברסיטה, ובניה ובני משפחותיהם. תודה. צורה יוצאת מן הכלל מההרצאה הקודמת. הבחור הזה, ששמו דיגן, מדי יום שבת מארגן הליכה מסביב לסטף. פעם בשבוע מסביב לסטף הוא מנהל כוח האדם של בית ספר לתפואה למי שאיננו יודע, יצליח להגיע אליו, ושיצטרפו לדיגן, 50% ממה ששמענו מנעמה כבר עשיתי. תקשיב רגע. ומאחר ואני רוצה לתרום לרווחת הגמלאים, וזה אני מסיים. תודה רבה, אבל את הפרופסורה שלה קיבלה לזוגו בצטר. יפה. שנה טובה לכולם. אני מזמין את כולם להרחבת הכניסה לגש חברים. גמר חתימה טובה. גמר בירוק. שלטון על... שלום. מה היה פעם ומה עכשיו? יכול להיות שחסר. רק רגע. רק רגע, תנו לי גם את אלי להכניס את הפודרה. איך זה נקרא? ארגון? עמותת הסגל. אני מקבל ממנו כל חודש. אנשים יוצאים מההוצאה. אגב, איך היה סמטת הרוצים, אה? עשינו שביל ישראל. אין מסיבה. יש מסיבה. יש מה? את לא מסתובבת באוניברסיטה. אני מסתובבת, אני בארץ צופים. אנחנו יחד? כן. כן, 90% בטח. שלום. ממה שאני רואה, מה עליה? נשיקות. לאן אחר כך יראו את הנשיקות האלה? אולי ביוטיוב. אבל יוטיוב.